היי, אני מתן דרור, ברוכים הבאים לסדנת האומן שלי במכללת ביצים. חזרי עוד היום, תגיעי לי שוב ברגש, עוד שנייה זה בינינו נגמר, ממה את מפחדת, זה אני, איך הפכתי לזר. אהלן חברים, ברוכים הבאים, אני גרג, והיום אנחנו עם מתן דרור. בואי נגיד, אחד הכוכבים הגדולים שלנו פה במכללה. בחור שעשה את כל המסלול, היה בכלל באלקטרונים, והיום הוא מפיק את כל צמרת הפופ הישראלית, אפשר להגיד. אז תנו לו עוד מחיאות כפיים, בבקשה. כבוד גדול, באמת. יצא לנו כבר להיפגש כמה פעמים, עשינו כבר כמה וידאוים, אולי ראיתם אותם, קופצים שם בפייסבוק, ביוטיוב. ואני רוצה באמת, לפני שנתחיל ככה עם כל השאלות, שבאמת תן לנו איזה 10 דקות ככה סקירה של באמת מה המסלול שעברת ככה במוזיקה. עשיתי פה את ה-IMP, מי שמכיר, מי שעושה. שנה שלמה, סאונד, מיקס, תיאוריה מוזיקלית, קיובס קצת בהתחלה. נראה לי בערך חודשיים אחרי שיצאתי מפה, התחלתי את ההפקה הראשונה, שהייתה כושל יין, של משה פרט, מי שמכיר. ומשם בעצם נפתחה סוג של דלת לכל מיני זמרים חדשים ואחרים שעבדתי איתם עד היום. ביניהם אייל גולן, עומר אדם, עדן מלזקן, אברהם טל, שירי מימון, ועוד כל מיני כאלה. אני עובד בעיקר עם אבי אוחיון, מי שמכיר, כותב ומלחין. וזהו. זה דרך יפה להגיד קריירה בשתי משפטים. תקם את הכל. אז תשמע, דיברת על אבי אוחיון, והוא היה כבר ככה בפסקת פתיחה. אז בוא נדבר על רגע, מה זה אבי אוחיון ואיך בכלל הגעת לעבוד איתו. בוא תפרט לנו קודם כל, למי שלא מכיר, מה פועלו של הבחור. אבי הוא כותב ומלחין, שהלחין פה בערך מעל כבר 500 שירים, באקום. הוא כתב את דרך השלום, את טרמינל 3, את מודה אני, את... כל השירים האחרונים שגם אני חלק בלחן שלהם, זה גם עם אבי ביחד. עושה פה מלא לעיתים. התחלתי לעבוד איתו בערך לפני 4 שנים. איך זה היה, איך היה המפגש הראשון? אז זהו, אני מכיר אותו בערך מגיל 12-13. לפני 4 שנים התחלתי לעבוד איתו. כשהוא בנה אולפן בבית, הוא רוצה שאני אבוא ואתקין לו את המחשב, תוכנות וכאלה. וילמד אותו קצת על הקיובס, אז אמרתי לו, לא צריך, מתי שאתה רוצה תגיד לי ואני אבוא. וכל פעם הייתי הולך אליו, עושה סקיצות, סקיצות במשך 1.5 שנים בערך, הייתי עושה סקיצות. עד שיצא השיר הראשון שהלחנתי איתו, זה טיסה 5 למשה פרט. ולאט לאט משם גם התחלתי להכיר את האומנים ולעבוד איתם מאחורי הקלעים יותר. עד שהגעתי להפקה הראשונה, שזה בעצם כושל יין. יפה, אז באמת היה לך ככה קשר אישי. עם אבי לפני, כן. שעזר. אבל באמת, מה היית ממליץ לחבר'ה צעירים לעשות ככה בתחילת הדרך? איך הדרך באמת, מה השיעורים הכי חשובים שלמדת? האמת, לא למהר לרצות להפיק את השיר הראשון. כי עם השנים אני מבין כמה מה שעשיתי פעם לא היה מספיק טוב. ולאט לאט גם הכל משתדרג והכל נהיה חדש יותר, גם בסאונדים וגם בתוכנות. ואני תמיד אומר שזה לא בושה ללמוד, אני עד היום לומד. עד היום כל פעם אני מגלה משהו חדש, אני בוחן דברים חדשים, אני מוריד תוכנות חדשות. והעצה הכי טובה שאני יכול להגיד לכם זה פשוט לא למהר להפיק את השיר הראשון. חכו עם זה קצת, כי הדבר הכי קשה בהפקה הראשונה זה לסגור את המיקס. תמיד יש שינויים ותמיד יש את הקטנות שאתם רוצים לשנות כי אתם לא בטוחים. ולאט לאט אתם צוברים ביטחון וביטחון עד שתגידו שזה זה, זה. ותעמדו מאחורי זה וזה יקרה לאט לאט, אני מאמין. זה בתשובה טובה. והמשך למה שאמרת, אז איך באמת ידעת שזה... פעם ראשונה זה היה זה? האמת שלא ידעתי. לא הייתי בטוח בהתחלה. אבל כושל יין הראשון שהפקתי בעצם את המיקס והמאסטר, אני עשיתי בעצמי. וזה היה פעם ראשונה נראה לי שהייתי שלם עם מה שיצא, ועם המיקס ועם המאסטר, והוצאתי את זה החוצה. ואחרי שזה הצליח, קיבלתי בעצם סוג של ביטחון. שאני יכול לעשות את זה גם לבד. ומשם התחלתי להגיד יותר את הדעה שלי, גם מול אומנים. ואם אומן אומר שהוא לא אוהב איזה משהו, שמשהו לא נשמע לו טוב, אז אני מסביר לו למה זה טוב. וככה זה נשאר.
היה לך קשה ככה לצבור את הערכה שלהם, של החברה הגדולים? בהתחלה כן, בהתחלה הם רגילים למשהו מסוים, ופתאום בא איזה ילד כאילו שעובד כזה על המחשב, הכל אלקטרוני והכל בלי אולפן גדול וכאלה דברים. אבל לאט לאט הם להשתחרר, אני מאמין, והיום כולם ככה, יש הרבה אולפנים ביתיים שמוציאים היום לעתים לא פחות גדולים מכל מה שיצא, שאני הוצאתי כאילו בשנה האחרונה. וזה לדעתי דרך יפה לעשות, לא למהר. יפה. במיוחד מול האומנים. או בטח כל אחד עובד בקצב שלו. כן, הם לא ממהרים לשום מקום. כל לאט. יפה, טוב, תשמע, זה אומנים גדולים, גם אין להם כל כך הרבה זמן, אז צריך להיות מדויק. אין להם זמן לבוא להקליט, בגלל זה גם עצה שאני יכול לתת לכם, שתמיד את ההקלטה של הסקיצה, תעשו אותה כאילו זה שירות. את ההקלטה הכי טובה שאתם יכולים לעשות. כי בדרך כלל זה מה שנשאר בסוף. יפה. אז באמת, אם אין הרבה הזדמנויות לסשנים, אם יש ככה, נגיד שעתיים, אתה יכול לתפוס פתאום עם משה פרץ או אייל גולן, איך גורמים לזה להיות כאילו מדויק? איך אתה גורם לסשן לעבוד? בדרך כלל הסשנים אנחנו עושים אותם בלילה, אז הם באים יותר רגועים קצת, יותר פתוחים בזמן. אבל אנחנו קודם כל עושים את השירים, מלחינים, כותבים, ואז אנחנו מחליטים ישיר אותם. וברגע שהחלטנו שהזמר הזה ישיר את השיר, אז הוא בעצם בא להקליט. הוא לא שולחים לו לשמוע משהו כזה. הוא בא, מקליט את השיר, ואחרי זה הוא לא שומע מחליט. לפני בכלל, לא. הוא ככה בא פריסטייל? הוא בא להקליט. וואו. גם, היו הרבה מקרים גם שהזמר לא אהב את השיר, ובכל זאת הוא הקליט. וזה יצא. בסדר, בסופו של דבר לך יש את המילה הסופית שם עם ה... לי ויאן, כן, אני ואבי, ביחד. יפה, יפה, אוקיי. אז באמת איך ככה, נגיד, חבר'ה באים בלי השראה, נגיד משהו תקוע, איך מניעים את הכל, כאילו, איך גורמים לזה פשוט לרוץ? אני תמיד אומר שאם משהו לא זורם כמו שצריך, עדיף לעזוב אותו קצת. עדיף לשחרר ולחזור אליו יומיים אחרי אפילו, לא יום אחרי. טיפה לנקות את המוח, לעבר את האוזניים, ואז לחזור בעצם. וככה זה יכול להיפטר לך בשנייה, או שהשיר יכול להיגרר גם חודשים. יפה, עם מי הכי מהר לעבוד? הכי מהר? האמת שעם כולם. תקתקנים. כל הזמרים שבאים, כן, הם יודעים מה הם רוצים לעשות, ואיך הם רוצים לשמוע את עצמם בעצם. אז מכוונים אותם קצת, אבל בדרך כלל הם מוצאים טייק ישר, כמו שצריך. היה לך פעם איזה סשן משוגע בלילה, איזה משהו מיוחד שאתה זוכר שיצא ממנו, איזה משהו מטורף? הסשן שעשינו את מתי, של משה פרץ. מה היה? זה, אני לא יודע אם אני יכול לספר את כל מה שהיה שם. אתה יכול אבל, במרומז. זה היה סשן מלא באלכוהול ומצחיק. ומהשטות הזאת בעצם נוצר השיר. הלחן של השיר התחיל כפלצט שהוא כאילו בדיחה כזה. וישבנו איזה ערב אחד ושמענו את זה אחרי הערב הזה שעשינו את השיר, את הלחן. ומשה אמר דווקא, אמר בוא נה, יש פה משהו, יש בזה משהו בדבר הזה. ובאמת זה כאילו, זה לדעתי צעד אמיץ להוציא כזה שיר. כי זה כל השיר בפלצט, כאילו אין לך, אתה לא שר נורמלי בעצם. וזה לדעתי אחד הערבים הכי עזויים שלנו. זה, בדברים כאלה לפעמים אתה אומר למה לא תיעדנו את זה. כן, זה ערב שבסוף הערב ההפקה כבר הייתה מוכנה ברמה כזאת, היינו כאילו הרבה שעות באולפן, אבל היה הפקה ולחן, לא היה מילים, לא היה טקסט, לשיר לא היה כלום, אבל היה הפקה ולחן. יפה. אז בוא רגע נרחיב טיפה על התהליך. אז אתה אומר, אתם כותבים, מלחינים את הכל, והזמרים באים להקליט. יש כן. מצבים שזה משתנה? בא, כן. לפעמים הזמר בא גם להלחין את השיר איתנו ביחד, או לכתוב אותו עם אבי ביחד. והרבה הרבה פעמים גם זמר מגיע אליי לאולפן. קורה שזמרים באים כבר עם שיר, כאילו, ואומרים, רק אני רוצה שתפיק לי את זה. כן, זה קורה הרבה, אבל רוב הזמרים אוהבים גם להיות בדרך כלל מעורבים קצת יותר גם בהפקה. איך הם נשמעים בסוף, הווליומים, הבלנסים של השיר וכל הדברים האלה. אבל מבחינת הכתיבה והלחן, יש הרבה רעים שאנחנו עושים את זה עם הזמר, ולרוב זה יוצא דווקא ממש טוב. יש חלק מהזמרים שהם גם מתעסקים עם התוכנה ועובדים. כן, כן, כן.
היום כל זמר רוצה להיות גם מפיק. לפעמים זה לא כיף, אבל זה מגניב שהזמר מדבר איתך בשפה שאתה מבין. אצלך זה היה הפוך, אתה רצית להיות קודם כל בפרונט. אני הייתי דיג'י בהתחלה. זהו, אז בוא תספר לנו על זה קצת. הייתי מופיע במועדונים מגיל 14 בערך, ביחד עם בן שיושב פה. מגיל 14 בערך היינו איזה שנתיים, אומן 17 וה-TLV שהיה בתל אביב וכל זה. אלקטרוני בעיקר. כן, היינו עושים את כל הניו יורק האוס שהיה באותה תקופה, והאוס, אלקטרו קצת. באיזשהו שלב זה התחיל טיפה, אתה יודע, לקחנו קצת אחורה. התחלתי להבין שעדיף לי להיות בפינה שלי באולפן, ולא על הבמות המשוגעות האלה. אני יותר אוהב את השקט. והיום אתה שלם עם זה? אתה במקום שאתה מרגיש שהוא הכי נכון לך? בטח, ברור. מדהים. אז באמת, בוא נדבר קצת על מוזיקה מקורית נגיד. אתה עובד גם על מוזיקה מקורית? אני עושה לפעמים, כן, שיש לי זמן ככה בלילות. אני יושב עם עצמי לעשות. והאמת שאנחנו גם עובדים עכשיו על איזה פרויקט גדול. שיצא בקרוב, אני לא יכול לדבר על זה כל כך, אבל בקרוב זה יצא. וכל מה שאני עושה בשבילי, המקורי ממש, זה בשבילי בעיקר, אני לא מוציא כלום החוצה. טוב, זה גם יגיע בשלב כלשהו. יכול להיות, בעתיד. אז בוא נדבר עכשיו על מה שכן אפשר לדבר. הבאת פה כמה פרויקטים. כן. רצית באמת להדגים קצת מאחורי הקלעים של כל מיני דברים. מה זה פה יש לנו? זה ממת מפחדת. של אייל ומניה. הכי מפורסם שיצא השנה. זה כן, מהשנה האחרונה. יש לי פה דווקא, רציתי להשמיע לכם את התהליך. אז הבאתי פה את הסקיצה של הלחן. שתשמעו איך עשינו את הלחן של השיר. את הסקיצה של בניה ואת הפרויקט. השיר התחיל בעצם מהפסנתר הזה. עכשיו אתם תשמעו את אבי אוחיון שר את הלחן. זה נשמע קצת מוזר. חושב עלייך, איך כאילו, כאילו נגמר. תמיד שאנחנו מלחינים, אבי... כל היום... תמיד שאנחנו מלחינים, אבי מג'ברש, כאילו מילים, כדי שזה, שנרגיש איך זה נשמע באמת עם מילים. ולפעמים, רוב הזמן יש הרבה מילים שנכנסים באמת לשיר. כמו פה, שמור בפזמון. וימים ולילות שנגעו ועזבו בלעדיי, קשה לא לחיות. תתני לי מקום, תגיעי לי שוב ברגל. איזה קטע זה. אל תגידי שככה נגמר, ממה את מפחדת. אל תגידי שיש עוד מקום, ממה את מפחדת. אחרי בערך שנתיים שכתבנו את השיר הזה, בניה בא אלינו לאולפן. השיר הזה עבר הרבה גלגולים, הוא אצל כמה זמרים שהקליטו אותו לפני ופחות התחברו, וזה קורה הרבה. אבל אז בניה בא לאולפן, בשתיים בלילה במקרה הוא שמע את השיר והקליט אותו. והוא כבר הביא את השינויים בלחן שיש בפזמון. אני מבין מה עובר עלייך, זה התחיל כבר בסתיו שעבר. לא מבין מה אומרות עינייך, הן כבר לא מספרות על מחר. הפנים נעולות, זה קשה בלילות, כשאת כאן אבל לא כמו תמיד. מספרת שטויות, לא רק לי לעצמך, שאצלנו הכל כרגיל. חזרי עוד היום, תגיעי לי שוב ברגל. עוד שנייה זה בינינו נגמר. את השינוי הזה, אה? מה זה? יש הרבה אנשים שאוהבים יותר את הסקיצות. האמת שאת רוב כל הפזמון הזה שאתה שומע עכשיו, זה בעצם הטייק של השיר המקורי. אני האמת האישית, אני הרבה יותר אוהב את הסקיצות של השירים. לפעמים מעמיסים יותר מדי. כן, אבל יש דברים שלא יכולים לעבור ברדיו. אז מה היה באמת השלב הבא שם? השלב הבא זה העיבוד בעצם, שכולם מכירים, שזה... כל זה. לא מבין מה עובר עלייך, זה אותו טייק. זה התחיל כבר בסתיו שעבר. מהסקיצה. לא מבין מה אומרות עינייך,
כבר לא מספרות על מחר. הפנים נעולות, זה קשה בלילות, כשאת כאן אבל לא כמו תמיד. עכשיו בשיר, בהתחלה השיר הזה היה רק של בנייה. זה לא היה דואט, וזה אמור לצאת באלבום של בנייה. והיה איזה לילה אחד שאייל היה אצלנו. אייל בדיוק שמע את בנייה, הוא בדיוק התחיל לעלות כזה עם מישהו איתי כאן וכאלה. ואייל אמר שהוא מאוד אוהב אותו ורוצה לעשות איתו דואט. אז השמענו לו את השיר הזה של בנייה, ובאותו רגע הוא עלה, ואחרי בערך שבוע זה יצא חוט. אחרי שבוע שהוא הקליט. שנייה זה בינינו נגמר, ממה את מפחדת? זה אני, איך הפכתי לזר, אל תתני לי סתם ללכת, ממה את מפחדת? זהו, זה די דומה לסקיצה בליינים ובמבנה. מה שעלה פה בעצם זה הנגנים. והביט בבית השני ששינה קצת את כל ה... סאונד האלקטרוני גם קצת. כן, הוספנו סוג של סאונד. ההפקה. יש פה סוג של פרקשן שמנגן. האוד זה, לדעתי, מאשר מת תפסת לי מקום שעשינו לבנייה, האוד זה כאילו הסימן היכר שלו. אז כל שיר אני מנסה איכשהו, שתמיד יהיה את האוד, שהוא תמיד יעשה איזשהו תפקיד. זה אוד אמיתי? כן. עכשיו, הגודל שאתם שומעים בליינים האלה כל הזמן, נראה לכם את זה. כל ההכפלות האלה שבעצם אני עושה על כל ליין, אני עושה המון הכפלות כדי לקבל את הגודל הזה באמצע שהזמר שם. שווה את האפקט. תפקיד שהכינור עשה, וגם כינור אמיתי אגב. כל הבית השני בעצם כל מה שאתם רואים פה באזורים האלה, גם בגיטרות, גם בכינורות, גם באוד, הכל זה בעצם הכפלות של אותו ליין. מה זה? זה המון כלים, יש אוד, כינור עם הגיטרות, אנחנו עושים את זה, אני עושה הרבה סינטים שעושים את התפקידים האלה. לא, אתה מכניס גם כלים אלקטרוניים שם. כן, הרבה סינטים שעושים את כל התפקיד בעצם, וממלאים את זה קצת יותר. יש סוג של פד, שזה סוג של סימן היכר, אני קורא לזה, כי אני שם אותו בכל הפקה כמעט. רגע. וזה זה. זה בכל הפקה, אני שם את הפד הזה תמיד למטה, שתהיה איזה רצפה לשיר. מה זה? מהאוניספיר. אולי אני אתן לכם את הפריסל בסוף. הפריסל שלך? כן. אבל הפד הזה הוא בעצם, הוא נותן סוג של... גם תמונת סטריאו לשיר, אבל בדרך כלל זה הרצפה של השיר מלמטה. הייתי לו עוד שכבה אחת מלמעלה. הכינורות האלה הם מהמחשב. כל ההרמוניה בעצם של הכינורות, של האורקסטרה, כאילו הגדולים. זה בא מהמחשב, זה סינטי.
זה ממש אווירה של פסקול כן, כזה. כן, זה כאילו סוג של כזה אין זימר סטייל. עליהם הגיטרה עושה את אותו תפקיד. הרבה מהקצב של השיר בא בעצם מפרקשנים שאנחנו שמים כל הזמן, כל מיני שייקרים ובונגוסים וכאלה. זה נותן את כל ה... כל הקצב מלמטה בעצם. בפזמון השני, כמו שאתם רואים, יש פה שני סנרים שאני בדרך כלל עושה את זה תמיד כדי לתת סנר אחד פאנצ'י יותר, עם מכה יותר חזקה וסנר אחד שבעצם ייתן קצת יותר גבוהים במיקס, שישמעו אותו קצת יותר ואז זה נשמע כזה. רבלי זה המכה הגבוהה שאתם שומעים בעצם לסנר כל הזמן. ועליו יש את זה. הבאס פה הוא לייב כי רצינו תחושה קצת של דוזה בפזמון. ובגדול זהו, זה כל הפרויקט. הפרויקט לא מסובך, הוא לא הרבה ערוצים גם. אני משתדל תמיד לנקות כמה שיותר שלא יהיה הרבה ערוצים בשיר. בלי השירה, זה בערך 40 ערוצים. כולל הערוצים של האפקטים, אז זה 30 ומשהו. אין פה מידי, זה רק אודיו. יש פה מלא גרופים, כאילו שזה... זה סטמים שהוצאתי, כי אני לא יכול לפתוח פה את המיקס. המיקס לא יפתח לי פה. זה המצומצם. כן, זה בלי ה-UAD וכל זה, אבל... הערוצים של השיר, זה מה שאתם רואים. בוא נדבר באמת על כל ההערות הקטנות, וכל ה... באמת המבנה, וכל ההכפלות שעשית שם. כמה זה קשור לזה שאתה בא מהעולם האלקטרוני, שאתה באמת יכול ככה... זה האמת... לתכנן את זה ככה. הקטע של השכבות שאני עושה לכל דבר, זה משהו שלמדתי פה. לא הייתי עושה את זה לפני. אבל... למדתי פה שעשינו פה איזה מוקאפ אלקטרוני כזה לאיזה שיר. ובעצם עשיתי מלא שכבות לצליל מסוים, וראיתי שזה נותן איזושהי תמונה כאילו מיוחדת לשיר. וניסיתי להכניס את זה לסגנון הזה כמה שיותר, אני מנסה גם עד היום, אני עושה את זה מלא. לפעמים זה לא מתאים, אז צריך לדעת גם מתי צריך למנן, אבל בגדול זה נותן תמונה רחבה יותר לשיר. יש הרבה באמת צלילים כאלה שהם, בוא נגיד, לפני שנתיים, שלוש, גם אמרתי לך קודם שלא היו שומעים אותם בפופ, במזרחית, כן. בכל המקומות האלה. ומה, נגיד, מאיפה אתה מביא את ההשראות? מאיפה אתה מביא את הצלילים האלה לתוך העולם הזה? מכל דבר שאני שומע. אני יכול להתקשר לבזק ולשמוע את הצליל המתנה שלהם ולקחת איזה רעיון. יש, אני מאמין שלכולכם יש להם את הספלייס. יש שם הרבה רעיונות שהם יכולים פתאום לתת לכם רעיונות או ליינים אפילו שלמים. יש אנשים שנרתעים לקחת הליינים האלה, אבל על זה אתם משלמים. אני אוהב להשתמש בספלייס הרבה ואני... מכל דבר שאני שומע בעיקרון, אני אוהב לקחת משהו, איזה רעיון. מאיזה ז'אנר, נגיד, לקחת איזה השראה לאחרונה על איזה משהו שיצא? האמת שהשיר האחרון של בנייה שיצא, זה כאילו בא מסוג של ז'אנר אקוסטי, אבל זה קרה שראיתי ביוטיוב, זה להקה כאילו שמנגנת אקוסטי, אבל מנגנת דנס בעצם. והתלהבתי מזה. אז מה שעשיתי אצל בנייה בדרופ החדש של השיר, זה בעצם שכל הטופים שם הם אקוסטיים. כמה שזה נשמע כאילו דנס ומסיבתי, כל הטופים הם אקוסטיים. וזה נתן איזה צבע מגניב. יפה מאוד. אתה לוקח עוד השראות מעוד כל מיני עולמות, נגיד עוד מהדברים שהיית מתקלט פעם ו... יש כל מיני אלקטרוני, אתה יודע, שירים אלקטרוניים מפעם שאני מקשיב להם עדיין. אבל אני אוהב להתקדם עם המוזיקה גם, אז אני שומע, בדרך כלל אני עובר פעם בשבוע על כל מה שאני מנוי לתידל. אז יש שם כמו רשימה כזאת של כל מה שיצא באותו שבוע, ואני עובר על הכל. שומע, מקשיב לכל מיני. שם גם זה של ג'יי-זי, יש שם גם הרבה מאוד סאונדים חדשים של היפ-הופ ואלקטרוניקה. כן, יש שם, אתה שומע כל מיני דברים שכאילו מגנימים לך את הרוזה.
וזה שילוב מעניין להביא את זה דווקא לז'אנר הזה. בתידל. טיידל. מגניב. טוב, אז רגע, אז בוא, אתה רוצה נפתח עוד איזה פרויקט? בינתיים אני אשאל אותך ככה... בכיף. עוד קצת על השראה. באמת, מעבר לז'אנרים אחרים, כאילו, מה נותן לך השראה? כאילו, אתה עובד בטירוף, אתה כאילו, מהצד זה נראה שאתה מכונה. איך יש לך תכלס כוח כל יום לבוא ולהביא את עצמך לזה? תשמע, קודם כל אנחנו עושים משהו שאנחנו אוהבים. אתה עושה משהו שאתה אוהב, אתה נהנה. רוב היום. יש רגעים של, אתה יודע, אובר לחץ. שאתה מגיע למצב שכבר... אתה רואה גם שאתה לא יצירתי קצת, או שאין לך רעיונות, אז אתה עוזב את התוכנה, אתה אומר, נחזור לזה מחר. אבל בדרך כלל, אתה יודע, כל סאונד חדש יכול לתת לך איזה רעיון, כל שיר אחר גם. יש פה קטע גם של השירים, השירים פה משחקים תפקיד, בדברים האלה. קורא לך שאתה אומר, טוב, אין לי כוח, אני הולך שבוע עכשיו, לא רואה את האולפן. לא, אני שבוע לא יכול להיות לא באולפן. אבל קורה לי שאני גם פתאום בצהריים, אני יוצא לאיזה שעתיים מהאולפן שלוש להתעברר, וחוזר חדש יותר, ולפעמים זה פותר, לפעמים אני הולך עוד הפעם. יש לי חברים מפיקים, אני יודע, הם הולכים לים פתאום, אחד הולך לשחות, אחד הולך לעשן משהו, לאכול משהו, ו... כן, כן, כל פעם זה... כל פעם זה בא לך אחרת, אבל בדרך כלל יש דדליין גם. אז צריך להספיק הכל. יותר מיומיים אתה לא יכול להיות בחופש. יותר מיום, אני לא יכול להיות. סבבה לגמרי. מה פתחת עכשיו? זה קירות של איתי לוי. אז תקשיבי, את כל מה שרציתי, כבר לא מעדיף להיות לבד. אני נשבע לך, זכיתי. הבאתי פה. וכמה חיכיתי. איתך בלי לשתות קצת מסוחרר. עם הקירות אצלי בבית רק יכלו קצת לדבר. אולי היו אומרים לי אהבה זה ממכר. מתאים לי לחיות. אומר לכם את הסקיצה גם של קירות. תבינו איזה תהליך השיר עבר. מישהו נכתב. את מי את אוהבת? אני שואל אותך, תגידי מה קורה לי, אני כמו מטורף. על מי את חושבת? איך את יודעת בדיוק מה זה עושה לי? תגידי שקר לך, תגידי שבא לך, אני פה איתך. אוסף לי רגעים של אושר, תגידי ש... אני פה איתך. אז תקשיבי, את כל מה שקיוויתי. בעצם מה שיש פה בשיר הזה, התחיל כשיר שקט בכלל בהתחלה. רגע, איזה גרסה שמענו עכשיו? זה מה שיצא. זה מה שיצא. זה מה שיצא החוצה. יש פה את הסקיצה של השיר. אז תקשיבי, את כל מה שרציתי. זה גם אבי אוחיון שח. זה לפני שאיתי בא להקליט בכלל את השיר. פה אלבום של אבי. כן, בסוף זה יקרה, אנחנו עובדים על זה. אלבום סקיצות. אבל הקטע פה בשיר הזה שהוא התחיל כשיר שקט בעצם. זה לא חשבנו עליו כשיר קצבי, זה לא היה רעיון בכלל. רגע. אותך בכל לילה שקר לך, תגידי שבא לך, אני פה. זה אגב אחד הדברים שהתעקשנו עם איתי בשיר הזה, וזה גם גדולה של זמר, לדעת לשיר את הסקיצה לפעמים כמו ששר אותה הכותב. שזה בעצם, הרי מישהו שכותב את השיר, הוא יודע מה הוא רוצה לשמוע, יש לו איזה ויז'ן לשיר בכללי, ובדרך כלל גם חשוב שהכותב יהיה עם הזמר בשירות, כדי להבין את הווי בכללי של השיר. ופה באמת איתי, חוץ מהשינויים הקטנים שהוא הוסיף ללחן, הוא שר בול, מה שאבי שר בסקיצה. זה אחד הדברים שבעיניי חשובים מאוד. חוסר אגו. בדיוק. בהפקה הזאת, השיר מתחיל כמו ששמעתם בסקיצה, רק עם גיטרה נורמלית, שנגן גיטריסט. זה משהו שדרך אגב, אני אף פעם לא מכפיל גיטרות של תחילת שיר. תמיד אני אוהב שהזמור הוא עם גיטרה אחת. פה בשיר הזה, הגיטריסט הביא רעיון של ההכפלה, ודווקא אהבנו את זה באולפן, זה נשמע לנו מגניב. אז זרמנו על זה כל השיר. וכל השיר בעצם, כל הגיטרות מוכפלות פעמיים. בשני הצדדים.
אצלי. הרעיון לעשות את השיר הזה כתבי בא בעצם מאיתי, הוא היה לפני איזו הופעה גדולה, נראה לי במנורה, אם אני לא טועה. והוא רצה לעשות לשיר הזה, חוץ מההפקה שהייתה, גרסת רמיקס להופעה. שיהיה קצת קצב לשיר. גם למועדונים. כן. אז אמרנו לו, בוא נעשה את השיר ככה, מההתחלה. ואז חילקנו אותו בעצם לחצי, כמו שאתם שומעים, שחצי מתחיל בעצם אקוסטי לגמרי, ומהחצי השני הוא נפתח לסוג של ביט, שרץ עד סוף השיר. מה שהרבה לא שומעים, שיש כל השיר את הדבר הזה, קטן הזה מאחורה. מסר תת מודע. סוג של, הוא כאילו הוא נותן קצת תזוזה לשיר. כן. זה מזיז הכל, קצת יותר מהר, כי הוא גם לא בקצב, הוא קצת בסווינג. פה זה נשמע כמו קטע רייב מהניינטיז. בדיוק, זה כאילו שילוב של כמה עולמות, שיצר איזה משהו מעניין דווקא. בשיר הזה, דרך אגב, אין שום כלי חוץ מגיטרות. אין פה איזה נגנים של בס או כינורות וכל הדברים האלה ששמעתם מקודם. הכל אלקטרוני חוץ מהגיטרות. ועוד פעם, יש פה את ה... מתחת לכינור, יש את הפאץ' ששמעתי לכם מקודם. גם בשיר הזה. אני שם אותו בדרך כלל בכל שיר. פה הוא קצת פחות מודגש, אבל... הוא פה. הוא נותן איזה סוג של תמונה, כאילו, לכל השיר. נראה לכם את זה, הלידים של הדרופ. בכל הלידים שאתם שומעים מאחורה, כל הליין הזה בעצם, הוא מורכב, דיברנו על שכבות מקודם, הוא מורכב בערך מ-12 ערוצים. זה מורכב בערך מ-12 ערוצים שכל ליד עושה בעצם שכבה אחרת של סאונד. זה מתחיל מהנמוך, למידים יותר, לגובה, ויש אחד שהוא לא שומעים אותו כמעט, רוב שהוא גבוה, אבל הוא שם והוא נותן אנרגיה. וגם בשיר הזה, כל השיר עצמו הוא בערך בין 30 ל-40 ערוצים. אין פה הרבה דברים מה זה? כולל ההכפלות. איך אתה מחליט באמת אם אתה רוצה כלי לייב או אתה מביא איזה משהו אלקטרוני? זה לפי איזה רעיון מטורף שעולה לך באותו רגע באולפן. אתה יכול פתאום לשמוע איזה ליין בראש שבא לך שינגן אותו איזה חליל. ולפעמים אני מקליט וזה לא מתאים. אתה יודע. אבל לרוב אנחנו גם מנסים לפני. אני עושה לפעמים כאילו מידי כדי להרגיש את הכלי. ואם אני רואה שזה מתאים, אני מביא את הנגן. מי באמת, מי שאתה עובד איתו, יש לו את הראש הכי פתוח, הכי מוכן לנסות, אקספרימנטלי. מהזמרים? כן. לדעתי משה. אם עשינו איתו את מתי, זה חתיכת עומת. כן. זה לא דומה לשום דבר שלו. לא, לא, הקטע של השירה למעלה. פלצט. כן, זה עומת. זה גם שיר קשה להופעות. פה באמת גם נכנס לידי ביטוי הקשר האישי. כן. יש לך נגיד, אתה יכול להגיד על, לא חייב להגיד שמות, כן? אבל זמרים שלא היה קשר אישי כל כך טוב ועדיין מצאתם דרך לעבוד. האמת שכל הזמרים שאני אישית עובד איתם, יש לנו כאילו וייב כיפי ביחד. אתה יודע, הרי אם זמר בא ואין לי את הסוג של וייב נכון או אנרגיה נכונה, אתה לא יכול לעשות לו שיר. זה לא יוצא בסוף. בגלל זה חשוב גם שאני ואבי עושים שיר למישהו מסוים, שאנחנו לא מכירים למשל. חשוב לנו לפגוש אותו לפני. אנחנו יושבים איתו, מעבירים איתו איזה סוג של ערב כדי להבין את הבן אדם, להבין את מה הוא אוהב, איך הוא מתנהג, איך הוא מדבר, כדי להבין את השפה שלו גם.
ולפי זה אנחנו כותבים ומלחינים לו, ואתה יודע, לוקחים אותו לעולם אחר כל הזמן. תמיד אנחנו מנסים לקחת זמר, למשל, מזרחי, לפופ, ולהפך. וזה יוצא מגניב. יצא לך לשלב עוד כל מיני עולמות כאלה שונים, נגיד, לא יודע מה, לקחת לא יודע, איזה ראפר, לשים אותו על שיר מזרחית, או להפך, איזושהי זמרת סול, לעשות לה משהו יותר קצבי. האמת שהפרויקט היחידי שיש כזה, שהוא מנסה לפתוח אותו אפילו, זה לומדת ללכת שעשינו לנסרין, שהוא, כאילו, אני אישית, לא עבדתי עם נסרין לפני לומדת ללכת, עשינו את אמרו לו אחרי שהקליטה את לומדת ללכת. ואז יצאת אמרו לו ראשון, ובלומדת ללכת לקחנו אותה לעולם אחר לגמרי. היא כאילו עשתה סוג של ביונסה כזה סטייל. אתם מכירים את השיר, את לומדת ללכת? כן. יש בה פסנתר של ההתחלה, סוג של זיוף בתווים. אני עכשיו אשמיע לכם את זה. זה שיר שהיה לו 4 גרסאות של פסנתר, ובסוף החלטנו להשאיר את הפסנתר הזה, כי הוא פשוט עבד הכי טוב עם הזמרת. יש פה סוג של טאב, שהוא כאילו לא קשור להרמוניה. הוא יצא במקרה, אבל אחרי שעשינו, בערך איזה 4 פסנתרים לשיר. ואחרי המיקס הסופי, החלטנו לחזור לפסנתר של הסקיצה, כי היה בו איזה קסם. עכשיו אני אשמיע לכם אותה, על מה דיברתי מקודם, על הרשי. אנו כבר כמעט יותר, רציתי רק שתישאר. זה נגמר כבר מזמן, אז למה קשה לי כל כך לשחרר? שני זרים בין הקירות, עיניים שהפכו גבויות. זה ששנינו נושמים לא אומר שאפשר כך לחיות. עשיתי הכל, זה לא מסתדר, הלב כבר מזמן בחר לוותר. אז הליל הלב יתגבר, אתה יודע זה נסרין בכלל, היא זמרת. אחת הזמרות הכי טובות שראיתי. ובהפקה פה, הביט מורכב פה גם מ... אין פה דברים מורכבים מדי בביט. יש בו קיק, שהוא נמוך. יש עליו סוג של כמו רקיעות של אצטדיון, שבעצם נותן את הגודל הזה. עליו יש פה מלא סינטים שעושים בעצם סוג של ארפ מאחורה, הם כל הזמן רצים. איזה 3 סינטים בליין אחר, אבל כל אחד עושה משהו אחר. וזה בעצם יוצר איזושהי תמונת סטריאו מגניבה לשיר. כמו שאתם שומעים, אין פה הרבה דברים בשיר. השיר כמעט ריק. מה שהביא פה את העניין לכל השיר הזה, זאת בעצם הזמרת. אגב, דיברנו על השכבות מקודם. אחד הדברים שנותנים באמת עוצמה פה בפזמון הזה, זה הקולות שיש מאחוריה, שזה מכפיל אותה. יש פה בערך 8 ערוצים של הכפלה של הליד. הכפלנו את הליד אותו דבר 8 פעמים. זה מה שקורה מאחוריה. אני רוצה קצת אחרת.
מה זה? ספיר? כן. ככה זה נשמע בלי. קולות נותנים פה סוג של גודל. בגלל זה חשוב את ההכפלות האלה לעשות לפעמים גם בשירה, לא רק בכל הסינטים וכאלה כמו שהראינו מקודם. זה הפרויקט, אין בו הרבה מה להסביר האמת. בוא נדבר על, עוד קצת על כלים שאתה אוהב בתור יוצר אלקטרוני, איזה כלים אתה אוהב להשתמש, איזה דברים אתה נוטה לחזור אליהם הרבה פעמים? אני אוהב הרבה הרמוניות, כאילו, אני אישית, אני אוהב שירים הרמוניים יותר. אז כמו שראיתי לכם את הפד מקודם שאני שם בכל שיר, אני אוהב לשים בדרך כלל הרבה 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 דברים מאחורה, עם הרבה רוורב, אתה יודע, שכאילו נמצאים מאחורה, בקושי שומעים את זה, אבל זה נותן סוג של איזושהי מעטפת לכל השיר. ומבחינת הביט והכל, אני תמיד מוריד תיקיות חדשות, אני קונה גם תיקיות חדשות של אין בספלייס וכאלה, ותמיד אני מקשיב לסאונדים, גם דרך אגב בסינטים כמו נקסוס, באבנג'ר, אומניספיר, יש טופים לא פחות טובים ממה שאתם מוצאים בספלייס. כל הקיקים והסנרים, חשוב שהקיק יהיה בסולם, אז בתוכנות כאלה אתה יכול להתאים אותו לסולם של השיר. ונגיד כלי נגינה וכאלה שאתה נוטה לחזור אליהם, או דברים שאתה תמיד אוהב, נותן להם פרשנויות? אחד הכלים שאני חושב זה גיטרות. אז בכל שיר אני משתדל להקליט גיטרה שעושה איזה משהו מסוים. כל הכלים האתנים, אני מנסה להביא איתם דברים קצת אחרים עכשיו, אבל יש להם צבע מסוים. זה ישר שולח אותך למוזיקת עולם. אבל יש משהו, למשל באוד, שאני מאוד אוהב. ואני מנסה גם להקליט אותו בכל שיר, להכניס כאילו איזה קטנה של הדבר הזה. יהיה פרויקט עם צלילי האוד. כן, איך תדע. יפה, אז באמת, איך, דיברת על זה, אבל בואו נתן על זה עוד דגש ככה, איך נשארים מפיק פופ רלוונטי שהוא ככה מודע לכל המגמות, לכל הדברים? זה בעיקר לשמוע מה שקורה בעולם. יש לי, כמו שאמרתי לכם, שאני עובר פעם בשבוע על כל החדשים שיצאו. זה אחד הדברים שהכי פותחים את המוח למקומות אחרים. כל הדברים האחרונים שאנחנו עושים, הדברים שהולכים לצאת, זה הרבה דברים שמושפעים מהשירים האחרונים ששמעתי שיצאו כאילו בכל מיני מקומות כאלה. שירים פחות מוכרים דרך אגב, אני אוהב לחפש את היציאות הלא מוכרות. זהו, איך אתה מחפש? איפה אתה צורך מוזיקה? בעיקר בעתידל. לפעמים אתה יודע, ביוטיוב קופצים לך כל מיני כאלה חדשים, אבל אני עובר שיר, עד שאני מוצא איזה ממש תופס לי את האוזן. יאללה, מגניב. בוא ניתן עוד איזה הדגמה אחת, אם יש יאללה. בשלוף, ואחרי זה אנחנו כבר נוכל אוטוטו להתחיל עם שאלות, כי אני חושב שיש פה הרבה שאלות חשובות, אז תתכוננו. יש פה שיר. זה למשל מה שאמרתי לכם קודם על הספלייס, שיש את הליינים בספלייס. את הליין המרכזי של השיר הזה מצאתי בעצם בספלייס. לא הגיטרה הזאת, הליין שיבוא בדרופ. נשמע לכם אותו עכשיו. הלב רוצה לחלום, כבר חציתי את גבול. נשמע לכם את הפלייבק. גיטרה הזו זה סוג של יוקללה שמנגן כל השיר. אין לו איזה אקורד מסוים, הוא פשוט רץ. זה מה שאמרתי לכם על האפקטים הקטנים שאני מכניס עם הרוורב. זה דברים כאלה. זה הגיטרות שאמרתי לכם. טוב, הליין המרכזי שנכנס פה זה מהספלייס. חליל הזה.
זה רעיון שמצאתי בדיוק כשהתחיל להתפתח הטרופיקל, הסגנון הזה כאילו התחיל לגדול. וזה תפס לי את האוזן, אז לקחתי אותו ושיחקתי איתו קצת בתווים. שיניתי אותו קצת, נגיעות כאילו קטנות, אתה יודע, מיקומים קטנים. הרבה אנשים נרתעים מלקחת ליינים מלאים מהספלייס, אבל אני בעד. מאחוריו יש כל מיני שכבות, כמו שאמרתי לכם קודם, של כל מיני פלאקים קטנים שעושים את אותו תפקיד בעצם. הפאץ' שאמרתי לכם שאני שם כל שיר. עכשיו, הפלאקים הקטנים שיש באמצע הליין, זה בעצם מה שעושה הגיטרה. זה הכפלה לגיטרה, נתן לה סוג של מיד שהיה חסר לה במיקס. מבחינת הביט אין פה יותר מדי... יש פה קיק... גם קיק של שני שכבות, קיק נמוך וקיק שנותן לו את הקליק למעלה. יש עליו, נראה לי, שתי קלפים שעושים אחד בעצם ארוך ואחד קצר כדי לתת את השכבה הזאת. אחד עם רוורב גם. גם השיר הזה זה שיר שיש בו קרוב ל-40 ערוצים, כולל השירות. בפזמון עשינו שכבה של נמוכים לאייל. גם באוטוטיון כזה, לא? באוטוטיון קצת מוגזם, כן. אני מכיר מהעולם שלי. כן, אבל גם דרך האוטוטיון עצמו, פתחנו לו עוד ערוץ ובאוטוטיון הורדנו אוקטבה, שייתן כאילו סוג של עיוות לכל. וזה מה שיש מתחתיו. תאמרי לי שלום, ספרי במבט. תשאירי מקום, בואי תקחי לי את השקט. בדרך כלל פזמונים שכל הקצב יורד בהם, וזה נפתח כאילו לקטע קצת יותר מרגש, אני עושה תמיד נמוכים לשירות, כדי לצאת סוג של שכבה כזאת. אליי, תאמרי לי שלום, ספרי במבט. זה בלי. תשאירי מקום, בואי תקחי לי את השקט, ואם את לא יודעת מתי, זה נותן לו איזה סוג של, תדר שבעצם חסר, אם הוא לא נמצא. וזה תמיד, כאילו, זה משהו שאתם תגידו לעצמכם שחסר לכם משהו ואתם לא יודעים מה. זה קורה מלא, בדרך כלל אני פותר את זה מהשירות. פה עשינו לו הכפלה לליד. מה שאמרתי לכם, השכבות של השירה, זה גם, אני משתדל לעשות את זה כמעט בכל פרויקט. כדי לתת את האנרגיה הזאת שזה נותן. וזהו, זה הפרויקט. אין פה יותר מדי... פה מרגישים את האוס שבאתה ממנו. כן, זה השיר הראשון שבעצם... העזתי קצת לקחת את הזמר לעולם שלי, ולא הלכתי אחריו. תשמע, אתה עושה הרבה בלדות, צריך גם דברים כאלה. אז בוא באמת ככה לפני השאלות, ניתן איזה נגיעה ככה לדברים מעניינים שאתה יכול לדבר עליהם שהולכים לקרות בקרוב, דברים שאתה עובד עליהם או כל מיני הפתעות. יש דברים שאני לא כל כך יכול זה, אבל בקרוב יוצא אלבום לעומר אדם, שיש בו כמה שירים יפים. ויש כמה סינגלים למשה פרץ, ליאל גולן,
כל מיני זמרים כאלה ואחרים שאני עובד איתם. יש הרבה דואטים שהולכים לצאת שנה הבאה. אבל על הדואטים אי אפשר לדבר עליהם, זה לא... יש איזה מישהו לשים עליו עין שככה בעלייה? בנייה. טוב, הוא כבר, אתה יודע, גדול מאוד. הוא לדעתי רק בהתחלה של הגדילה. כן. הוא הולך לעשות שנה הבאה, אנחנו מכינים דברים, גם יש איזה דואט אחד, שזה לדעתי הולך להיות תורף. אוקיי, אם יש לך עוד המלצות מסוימות לטפל בווקל, כאילו אמרת שנגיד בפזמונים אתה עושה את ההכפלות של הנמוך, אוקטבה נמוכה, נכון? בדרך כלל. אז אם יש לך משהו ספציפי שאתה יכול כאילו להגיד שזה must בשביל לשפר זמר. לדעתי, הכי חשוב בווקל זה הגשה של הזמר, סופו של דבר. איך שהוא מגיש את השיר וכאלה. הסאונד אחרי זה, לפעמים אני לוקח טקים של זמר שהוא גם זייף. אבל ההגשה שלו הייתה יפה. ואני מתקן לו את הזיופים כדי שזה יהיה... כדי שישמע טוב קודם כל עם הפלייבק. מבחינת הכפלות וכאלה, אני אוהב להכפיל הרבה את הזמרי. אני תמיד, תמיד משתדל להכפיל אותם, גם אם אני לא משתמש, אבל שיהיה לי את האופציה. לא, זמר שמופיע יום-יום, הוא אחרי כאילו תקופה ארוכה, הוא כבר מגיע לאולפן סחוט, אין לו כוח להופיע. ובדרך כלל הם באים בשעות האלה, ב-12 בלילה אחרי הופעה וכאלה. אז משתדלים לשיר כמה שפחות. אוקיי, ולגבי סאונד באופן כללי, באיזה שלב אתה ממליץ לעשות את הכאילו סאונד ואוטומציות ודברים כאלה? בהתחלה, באמצע, בסוף, תוך כדי, כאילו? אני אישית עושה הכל תוך כדי. כאילו, נגיד אתה שם תפקיד מסוים, אתה ישר עושה עליו סאונד ואוטומציות? סאונד, ואז... אני קודם כל עושה לקלי, כן. תמיד אני פותח סאונד חדש, אני קודם כל עושה לו את הסאונד, שיתאים לשיר, ואז אני מתחיל לעבוד עליו, לגן וכאלה. מבחינת המיקס, אני תמיד מגיע לסוף השיר שאני כאילו מסיים את ההפקה כבר בשלב שהמיקס 80% מוכן. ואחרי זה את הפינישים אני עושה, כאילו, גם לא לוקח לי הרבה זמן, זה גם חוסך הרבה עבודה. וגם כשאתה עושה את המיקס תוך כדי, את לא צריכה הרבה כלים בשיר. כי יש לך כבר את הסאונד שאת שומעת בראש. אוקיי, ומשהו אחרון. אמרת כאילו שלא למהר להוציא משהו בהתחלה. כן, בתור מפיק. אבל מצד שני גם אמרת שהוצאת משהו ורק אז הבנת כאילו שאתה טוב, כאילו, אז איך אתה יכול לדעת אם אתה לא מוציא כלום? עד שכמו של יין של משה יצא, שזה היה בעצם השיר הראשון שהצליח, היו הרבה שירים שהפקתי והם לא יצאו חוצה. בהתחלה את לא מבינה למה, את כאילו, את אוהבת את זה, כי את עשית את זה, את בנית את זה גם. אחרי חודש למשל, שאת חוזרת לזה אחרי שעברת עוד קצת ועשית עוד קצת דברים, את מבינה שבעצם מזל שזה בעצם, זה לא היה טוב. ולדעתי כאילו אני אישית חושב שבשביל להוציא הפקה החוצה, את מוציאה פה משהו שהולכים לשמוע הרבה אנשים. אז את צריכה להיות שלמה עם זה ברמה שאת כאילו יודעת שזה יגרום לאנשים את מה שזה גורם לך. ויכול להיות שלפעמים, בהתחלה בעיקר, את מרגישה דברים שהם לא נכונים. בגלל זה חשוב להרגיש את הקהל יותר, להרגיש את הזמרים, לעבוד קצת מאחורי הקלעים לפעמים, ואז להוציא את הדברים שלה. מהניסיון שלך, שאתה עבדת עם הרבה זמרים, במיוחד מהצד הים תיכוני, כמה הם פתוחים בראש לז'אנרים חדשים, לסגנונות, לצורך העניין EDM או R&B? דברים כאלה. הם פתוחים תמיד, זה הרבה תלוי בשיר שתביא להם. ההפקה זה כאילו סוג של חליפה לשיר. ברגע שהשיר עצמו, המילים והלחן יהיו טובים, זמר ילך איתך, הוא ינסה, לפחות, אתה יודע. אם הוא לא אוהב את זה בסוף, או שזה יצא ולא יצליח, זה כבר לא בידיים שלנו, אבל ברגע שאתה תביא שיר טוב עם ההפקה שאתה חושב, זה דווקא יכול להיות יותר מעניין. להביא את ה-IDM, כמו שאתה אומר, או את ה-R&B, לז'אנר הזה דווקא. שאלה בנוגע לתחילת פרויקט. נגיד עכשיו אמרת שאתה גם בעצמך מלחין, עם הזמן למדת גם והכל. יש לך עכשיו פרויקט חדש, איך אתה מתחיל? אני פותח איזשהו פרויקט לפני הסקיצה, שאנחנו מתחילים את השיר. אני פותח פרויקט, פותחים פסנתר וקודם כל מנגנים לראות שבאמת השיר עובד. כי לפעמים אנחנו מלחינים על גיטרה וזה לא מוקלט, זה אתה יודע, על גיטרה. אז אני פותח סוג של פסנתר, מקליטים אותו, מקליטים שירה, עוזבים את זה קצת, ואחרי זה אנחנו חוזרים לזה, לשמוע אם זה באמת עובד לנו. אם זה עובד, אז אנחנו מתחילים לבנות את כל המעטפת בעצם מסביב.
אני הכי חשוב לי, כמו שראית את הפד הזה שאני שם כל הזמן, שתהיה סוג של רצפה לשיר. שהשיר לא... פתאום אתה תרגיש שכאילו חסר איזה תדר בשיר, או שחסר לך איזה משהו באוזניים. אני משתדל שתמיד תהיה סוג של רצפה לשיר, ועל זה אני בונה הכל. לפעמים אני יכול גם לבנות הכל לפי ביט מסוים. אני שומע איזה ביט מסוים, ועליו אנחנו עושים בעצם שיר שלם. ועליו אפילו את המנגינה. גם את הלחן, כן. מתי של משה פרץ התחיל מההפקה. היה לנו את הבס הזה, ועליו בנינו את השיר. מגניב, תודה. היי, רציתי לשאול לגבי כאילו מידי באופן כללי, בגלל שאמרת שאתה מעדיף יותר את הדברים החיים ואת הלייב בעצם לגנים וזה, כל העניין של הפדים והסינטים למיניהם, זה כאילו אתה לא אוהב להשתמש עם מידי, אתה אוהב עם הקלטות כבר שהן מוכנות, שאתה אודיו כאילו שאתה לוקח וזה מלביש או ש... לא, אני אישית עד סוף המיקס אני נשאר עם המידי. אני לא עושה רנדרים אף פעם. כי תמיד משנים משהו בסוף. כל הפדים, כל האלקטרוניקה שאתה שומע בשירים, זה הכל מסינטים. הנגנים לייב שאני מביא זה רק אם אני באמת צריך לייב, כאילו אם אני רוצה את ההרגשה הזאת של הלייב. לפעמים זה לא מתאים לשיר. יש הרבה שירים שאתה שומע איזה כלי אתני, או כינורות, שהרבה עושים, וזה בעצם מהמחשב, כי זה נשמע פשוט אחרת. אבל זה לא מאבד, כי המידי יוצא ממש מדויק, כאילו, וזה לא מאבד את ה... כן, לא, אבל ברגע שאתה מנגן את כל התפקידים, יש שר את הקוונטז החדש ב-QBS מגרסה 8, אם אני לא טועה, שזה לא על הוואן, זה כאילו ליד. אז זה נותן לך סוג של לייב, לפעמים אני אפילו עושה קוונטז לדברים. אתה יודע, זה תלוי בנגן שיש אצלך, אם הוא... מוסיף פיל כזה, כן. כן, אבל... לרוב אני לא עושה הרבה קוונטז לדברים כדי להשאיר את התחושה של הלייב, כאילו, את התחושה של התזוזה שיש בשיר. קודם כל רציתי להגיד, לפרגן לך שיש לך את אחד מהאוזניים הכי טובות שיש פה. תודה, שמעתי הרבה ועבדתי עם חלק, יעקב למאי, טל סגב, שגם להם יש אוזניים מיוחדות. זכית. תודה. עכשיו רציתי לשאול, יעקב, שהקלטתי אצלו בשנה האחרונה שיר, הוא אמר לי שאייל מקליט בטייק 1-2, זה יכול להיות דבר כזה? תלוי בשיר, כן, אני מכיר, בדרך כלל. אם הוא מכיר את השיר, הוא בדרך כלל עושה שירות ברבע שעה. וואו, זה נדיר. לא עוברים את הרבע שעה. אהלן, שמי רועי. אמרת מקודם שקיק צריך להיות בסולם, כן. למה הכוונה? קיק שאתה שם בפרויקט, צריך להיות בסולם של השיר. תמיד. אם לא, זה... אתה לא שומעים את זה ברזולוציות נמוכות, אבל ברגע שאתה שומע את זה במערכת, יהיה לך סוג של התנגשות בין הקיק לבס, כל הזמן. אם הוא לא בסולם. לא טיונר, יש הרבה קיקים שאת יכולה לבחור בסולם, מלכתחילה. ויש... אני עובד למשל עם תוכנה שנקראת מטרום של קיקים, ששם את בעצם בונה את הקיק לפי הסולם של השיר. זה חשוב כי זה עוזר למיקס, זה עוזר לסאונד. גם כאילו אתה עושה? מה זה? טרנספוז לקיק, אם הוא לא בסולם. אם אני לוקח קיק מהספלייס למשל, אני לא נוגע לו בסולם. אני בדרך כלל, אם אני לוקח קיק מספלייס, הוא תמיד יהיה בסולם, כי זה אחרי זה עושה בלגן בסאונד. טרנספוז אני אף פעם לא עושה. לקיק. זה תמיד הורס אותו. קודם כל, שלום, וגם אני רוצה לפרגן על כל העשייה שלך, שמאוד יפים. רציתי לדעת איך אתה עובד, אם אתה עובד במקביל או שאתה מעדיף לקחת עיבוד ולסיים אותו ואז לעבור לעיבוד הבא. לא, אנחנו נמצאים בז'אנר שהכל, אתה יודע, שירים יוצאים בקצב מהיר. אז אני תמיד עובד על כמה במקביל, כאילו אני בחודשיים האחרונים, דוגמה שאני אתן לך, שהיו לי בערך 12 פרויקטים, שעבדתי עליהם במקביל. כן, זה, אתה יודע, אתה עובד כל יום על משהו אחר, אבל כולם פתוחים לך ביחד. אין שיר אחד, זה אף פעם לא מספיק לנו, אנחנו אוהבים. זה נראה שאתה עושה בכמה שעות, אני חושב. לא. כל שיר זה ימים, זה כמה ימים, אבל זה גם תלוי הרבה בנגנים. הפקות תלויות בנגנים בדרך כלל. אהלן, רציתי לבקש אם אתה יכול לשתף עוד קצת על ה... אמרת שחיכית עד שהוצאת את השיר הראשון. כן. קצת על האכזבות שבדרך. קצת על הרגעים הקשים שאתה דוחה ולא קורה.
היו הרבה שירים שהפקתי ולא קרה איתם כלום, לא יצאו החוצה. היו הרבה שירים, לא שירים, יותר נכון סקיצות שהייתי עושה בהתחלה. אני הרי שנה הייתי עושה עם אבי סקיצות לשירים, גם אם אני הייתי מלחין איתו את השיר או לא, הייתי עושה איתו סקיצות לשירים. וזמר שהיה בא, אני לא, אף אחד לא מכיר אותי, אף אחד לא יודע מי אני. אז הם היו לוקחים את זה במפיק אחר. ותמיד היה, בהתחלה הייתי שם לב למה אני עוד לא מפיק את השירים. לאט לאט עם הזמן אני רואה שבעצם בהפקות שיוצאים החוצה, יש הרבה דברים שעשיתי בסקיצה. אז לאט לאט אתה מקבל ביטחון ואתה מבין שמה שאתה עושה זה כן טוב, ואתה כן יכול לעשות. עד שאתה יודע, אתה מקבל את ההזדמנות הראשונה מהזמר הנכון, וזה קורה. מה הסדר העדיפויות שלך מבחינת השכבות? כאילו, עשית את הבייסיק שזה הביט והכל, מה אחר כך? מבחינת כלים, אינסטרומנטים. מאיזה בחינה? לא הבנתי. מבחינה, כאילו, מה אתה מעדיף להתחיל, מה אתה מעדיף לסיים את היצירה שלך? הסדר העדיפויות שלך, מה יותר חשוב לך מבחינת היצירה? אני חשוב לי, כמו שאמרתי לו מקודם, הרצפה של השיר. שזה הפד, הקיק, הבאס, והפסנתר או הגיטרות שיש בשיר, שזה בדרך כלל נותן את כל התמונה בעצם המלאה של השיר. מה שקורה אחרי זה, זה כבר הכפלות שאני מעלה על אותם ליינים. או שפתאום כל מיני אפקטים קטנים שאני מוסיף. אני מנסה להביא הרבה עניין מהשירה של הזמר. כי לדעתי זמר בעצם צריך להחזיק את השיר. הפקה לא יכולה להחזיק זמר. אז אני קודם כל עובד על הזמר, מנסה להגיע איתו למצב שהוא 100%, ואז אני ממשיך עם כל מיני אפקטים קטנים. כאילו אתה עושה את הבסיס, כמו שאמרת, אחרי זה אתה פונה לזמר, ומשם שמיים הגבול. איזה עיבודים אתה עושה לבוק לאיזה פרוססינג, איזה ריבר אתה משתמש דילי, אם אתה משתמש באוטוטיון? האוטוטיון אני שם תמיד על כל ערוץ. אוקיי. גם אם הזמר לא צריך, אני הרי מסדר בווריה אודיו תמיד את הזמר, אבל לאוטוטיון אני פותח תמיד בשביל הצבע, אני אוהב את הצבע שהוא נוטה. גם אם הזמר לא צריך בעצם את התיקון. כל ערוץ שירה? כל ערוץ שירה יש אוטוטיון, תמיד. לא, לא. אני שם הרבה על אוטוטיון, אני שם הרבה על כינורות. כי תמיד זה הרי אין לו פריטים. תמיד זה מזייף קצת. נגמר לנו הזמן, תעשו הרבה רעש למתן דרור.